מה שאנחנו רואים פה היום זה למעשה סיומו של תהליך של האקסלרטור, סטארט אונו אקסלרטור, בפקולטה למנהל עסקים בקריה האקדמית אונו. 5 מיזמים עם רעיונות מאוד מאוד מגובשים ומוכנים להצגה בפני עולם המשקיעים, וזה מה שיקרה פה היום בהמשך היום, הדמו דיי של סטארט אונו אקסלרטור. ערב טוב לכולם, תודה רבה שבאתם. דמו דיי, סטארט אונו אקסלרטור, מחזור 2, עולה לאוויר. הרעיון של מרכז היזמות התחבר בעצם לאופי הקריה, לרעיון של תפיסה יזמית. בעצם המוסד הקריה האקדמית אונו הוא מוסד יזמי. בנינו מערכת, one stop shop, שמאפשרת לחפש את היצירה, לקצר את התהליך ואפילו לייעל אותו עבור משרדי הפרסום. טויסופ מנגיש להורים ולילדים מגוון מאוד גדול של צעצועים איכותיים ונותן להם את האפשרות להחליף אותם על פי הצורך, וכל זה במחיר קבוע ושפוי. אנחנו נותנים עבודה לחדשנות בתחום החיתולים ודרך פתרונות אנטי-בקטריאליים פורצי דרך. אנחנו נבנה פלטפורמה טכנולוגית שתאפשר הפקה והפצה של סיפורים מאוד קצרים של עד 5 דקות. טרסה מציעה יצירה של קהילות פתוחות וקבועות המבוססות על זיכרונות דומים וקרובים. שיתוף הזיכרונות באתר שלנו מוביל למפגשים שיוצרים הזדמנות לחוות את הרגעים ההם מחדש ביחד. מבין 5 שראינו היום, 2 היו מרשימים מאוד, אבל ניתן עוד לשופטים לעשות את העבודה שלהם ונראה מי יזכה. אנחנו היום מחזור 3 של האקסלרטור. זה אקסלרטור שמלווה חברות לאורך 4.5 חודשים, 13 מפגשים מאוד אינטנסיביים, גם עם ליווי תוכן מאוד עמוק, גם עם ליווי מנטורים והנדס און מאוד מקיף, שהכוונה להביא את הסטארט-אפ עם מספר צעדים קדימה לקראת להיות מוכנים להשקעה. אני חושב שזה בנוי טוב, זה עדכני מאוד. פגשתי קבוצות נורא נחמדות ומעניינות, ובכלל פשוט מאוד נהניתי גם באינטראקציה עם מנטורים אחרים, של דתיים ברמה מאוד טובה, וגם הקבוצות היו פשוט, היה תענוג לעבוד איתם, ממש ממש. והתוכנית, אני חושב, נותנת באופן מרוכז ערך מאוד מאוד גבוה. זה המקום הראשון, הולך לטוי סוואפ.